שואלים אותך עכשיו, אם אין חוטי חשמל, עכשיו נכון חוטי חשמל לפעמים הם מגולגלים, צריך ליישר אותם. אז שואלים אם עכשיו תקחי את החוטים האלה ותיישרי אותם, איזה יהיה יותר ארוך? אם אני אקח את זה... ואומרים שכל קטע בין שתי נקודות שווה. זאת אומרת, הקטע הזה שווה לקטע הזה שווה לקטע הזה שווה, את רואה כל קטע בין שתי נקודות. אם נגיד את זה אני לוקחת ועושה ישר, כן. ואם את זה אני אקח ואת זה אני אשים ישר ביחד, ואז אני אחבר אותם, ואז את זה... נראה לי זה יותר ארוך. תנסי לספור. זה אחד, נכון? כן. זה 2, זה 3, זה 4, וזה 5, וזה 6. אוקיי. זה 6. תכתבי למעלה 6. וכאן זה 1, זה 2, זה 3, זה 4, זה 5, גם 6 אמרנו. אז מה זה אומר? ששתיהם אותו אורך. יפה, תכתבי. מה לכתוב? שניהם אותו אורך. אותו אורך? נכון? כך נכון. יפה מאוד. יופי. עוד לא. בואי תנסי לעשות את 10, ואם את לא